לפני שאת מנסה להבין למה את רוצה את זה ולא את זה. נגיד אמא שלך, שאת אומרת לה, את לא צריכה, והיא ממשיכה להתלונן, כי היא רוצה משהו. את אומרת, אבל למה היא רוצה את זה? אבל למה היא רוצה את זה? ובמקום לשאול למה היא רוצה את זה, תשאל למה בכלל רוצה משהו. הבנת? נגיד את, אבל למה הוא רוצה לאכול שוקולד ולא תפוח? רגע, אבל למה בכלל הוא רוצה משהו? לא, בכלל, אני רוצה להבין למה הוא רוצה משהו. כן. נכון. הבנתם? אני רוצה להגיד לך משהו, הספר זה... לא, זה לא ענה. זהב זה... זה זה יום לי כשאולו. אה? זהב. זהב זה אני מבין, אני מבאש אותך. יום אחד שיהיה לך ספר. אה? לא יודעת את הראשון, אני יודעת מה. למה לא אתה יושבת לו פרק? לא משנה, נדבר לך על כך, הלאה. כן, חברה לך. אז צריך לבטא את הרצות, אני לא מבין, אני לא בכלל רוצה. צריך להבין. תתרכזי, אף פעם לא מוסיפים על מה שאני אומר. רגע, מה קורה עכשיו? אתה, אני יודע שאתה, אני יודע שאתה בעיקר. כי הוא יוצא מחרה של צמצום. אנחנו מצמצמים אותו, אומרים לו, אחר כך. הוא אומר, לא, אני רוצה עכשיו, אין סוף. חכה כבר לשכב איתו במיטה. טוב, בואו נתקדם. אמרת את זה, אישר את הספר, יפה. טוב, טוב, אפשר להתקדם. טוב, אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. נמשיך עם מה השאלות. לגבי כסף. כן, קודם כל לפני לגבי כסף, מה רציתי להגיד לגבי אם לשנות במציאות או לא, מה דעתי? דעתי לא לשנות שום דבר במציאות, תמשיכי להתנהג לפי השכל של בני אדם, את לא יודעת משהו, תשאלי את השכן שלך מה לעשות תעשי, אבל תנסי להבין את מה שאת עושה. לא לשנות, לא צריך לשנות את המציאות, רק לנסות להבין אותה. אבל יש מצב שאתה לא יכול לשנות את המציאות, המציאות פשוט משתנה לך. בסדר, מה שאני מסביר בספר הזה לא קשור בשום צורה למציאות החיצונית של העולם. אלא שמתוך כדי הבנה, לפי מה שאני חובה... ממילא, תפעלי יותר נכון. אז המציאות שלך כן... נכון, אבל זה לא משנה, זה אלא משנה. את צריכה רק להבין את עצמי. זה אחד. הלאה, הלאה, שאלות, כן. אם להבין את עצמי זה כן לשנות המציאות החיצונית? רק בזה תשנית, כל השאר על תשנית. תשני רק בלהבין את עצמך. לא, רק להבין מה צריך לשנות. תעשי מה שאת רוצה, רק תביני. תביני למה את עושה. תעשי מה שאת רוצה, תביני למה. לא משנה מה את עושה. שאלה אם את מבינה למה את עושה. ואם אני... אני רוצה להבין אבל ב-100% נכון, בדיוק. ואם לא, בכל מקרה סובלת. זה לא משנה. כן, הלאה, מה עוד? ככל שאני שואלת יותר למה אני בכלל רוצה משהו, אז ככה זה כאילו... בדרך זה... בעיקרון, את צריכה באופן מוחלט לשאול רק שאלות פנימיות, לא שאלות חיצוניות, לא אכפת לי למה אני רוצה את זה ולא את זה, למה אני רוצה? בכלל רוצה. אינסטנקטיבית, אינסטנקטיבית, שבאנו עכשיו, למה אני רוצה את זה? למה אני בכלל רוצה? זה משמעות. כן, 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 את רוצה להיכנס פנימה. שכאילו שאין מבחירה. לא, זה מה אכפת לך לאיפה זה אמור להוביל אותך. לא אמור להוביל אותך לשום מקום, זה אמור להוביל אותך להבנה שאת אלוהים, בסדר? בכל כך צנך, אוקיי? זה לא משנה עכשיו לאיפה זה אמור להוביל אותך. במקום לחקור למה אני רוצה את זה ולא את זה, למה אני בכלל רוצה? עוד שאלה קטנה, שאני מכיר שאלה שלי, אבל זה עלה בזה. מובטל, אחד שלא עובד, בסדר, אבא שלא עושה כלום. עדיין סובל? מה זה משהו? לא הבנתי. אחד שלא עובד. מה זה קשור? כל מי שקיים ולא יודע שהכל כרצונו הוא סובל. טוב, הלאה. אנחנו ממשיכים בספר הכי טוב בעולם, בעמוד הספר להיות אלוהים, בעמוד 195, בפסקה שנקראת ולכן, נכון? איפה זה? ולכן, כן. ולכן, במקום... כן, יש פה שני ולכן. בוא נראה איפה זה, איפה הציינו? נראה לך לראשון, יותר מטחון. נראה לראשון, יאללה, לא קרה אם אתה בוא נקרא אותו עוד פעם. השני. אז נקרא אותו עוד פעם. לבד אותו, עוד אפשר. נקרא אותו עוד פעם. כן. ולכן, במקום לשאול מאיפן מגיע הרצון להרגיש טוב ולא רע, ובמקום לשאול למה אני רוצה כך ולא רוצה אחרת, על האדם לחקור ולשאול למה אני רוצה רצון כלשהו.
כרצון בצורה כלשהי הוא ישות מורכבת, והצורה היא האפשרית. והמהות היא המחויבת. וכדי להבין את הצורה, צריך להבין את המהות. הבנתם. אינסטינקטיבית. כל פעם שקופץ לך, למה אני רוצה את זה? למה אני בכלל רוצה? לא יעזור כלום. אתה חייב לעבור רמה אחת פנימה. או שאתה נשאר תקוע בשינון שלך, למה אני רוצה את זה ולא את זה? רגע, אבל למה בכלל אתה רוצה משהו? מי שולט ברצון? מאיפה הוא מגיע? הלאה. שאלה מחויב? מה? כשאני שואלת את השאלה הזאת, אז עולה לי... כמו, למה... כשאני לא שואלתת ברצון. אז מאיפה הוא בא? אז תמציא את... אז תמציא את... מה זה אומר הדבר הזה? התנועה הזאת מאיפה? תסבירי לי מאיפה הוא בא, אני לא... מה זה לא יודעת? עושה בונים כזה. תגלי לי מאיפה הוא בא. שמצא. אנחנו מסביר פה, אל תדאגי. טוב. ולכן... ולכן צריך לפרק את הרצון של האדם... שהמציאות תהיה בצורה כלשהי. צריך לפרק את הרצון הזה למהות... למהות וצורה. וצורה. ולהבין. ולהבין שהמהות היא הרצון עצמו, והצורה היא הרצון הסופי עצמו, שיהיה כך ולא אחרת. הסופי זה תרתי משמע. הסופי פירושו מוגדר, וסופי פירושו במחרון בשרשרת. הרצון הסופי פירושו הרצון שמניע אותך לעשות הפעולה, וגם הכוונה הרצון המוגדר, הסופי המוגדר. למרות שהסופי הוא לא של סופי. נניח, ויש לחקור... ויש לחקור את מהות הדבר, ולא את הצורה החיצונית. נכון, אז מה הבנו עד כה? תסבירי את. שצריך לחקור תמיד את המהות, ולא את הבן אדם שרוצה ככה ורוצה אחרת, אז לא לבדוק למה אני רוצה ארטיק ולא עוגה, אלא למה אני בכלל רוצה. אני עושה הפרדה בעצם בין הצורה למהות. אני צריכה לפוק את המהות בכלל של הרצון. כי צריך לעשות הפרדה בין הצורה למהות. צריך להבין שאני לא רוצה את זה, יש בזה מהות וצורה. מחויב ואפשרי. כן, והאפשרי הוא בעצם הצורה. הסופית של הרצון. כן, שהיא בעצם בסופו של דבר היא המהות. היא גם המהות. בסופו של דבר, רגע, שאני לא רוצה את זה, הכוונה היא... שאני לא רוצה צורה מסוימת, ואני צריכה לבדוק בכלל את המהות. שהיא? למה אני בכלל רוצה? כן. ולא הצורה היא. ובסוף, בסוף, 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 בסוף תגלה שהכל זה מהות, והכל אחד, וכו' וכו'. זה עניין אחר. זה עניין אחר. לא לעניינו. הלאה, תמשיכי. זה יפה. זה יפה. אני לא חשבתי שזה כזה יפה. יפה, יפה מאוד. הלאה. יבוא אם שאתה לא תתלהב מזה יותר, אני שמח לבשר לך כל כך טוב שלא ידע שטוב לך. חבל. כן, אבל אז אתה תגיד טוב, בוא נעשה לי קצת רע כדי שאני אזכור שטוב לי. אוקיי. כן, וכאשר האדם... וכאשר האדם מתבונן על הרצון עצמו... רק יחדד, אבל למרות שאתה לא באמת תרצה את זה, כי הכל טוב לך, אז אתה לא צריך לזכור שטוב לך. ובכל זאת. ובכל זאת. וכאשר האדם, לא, שלא יחשבו שהכוונה שאתה תהיה צריך לעשות לעצמך רע כדי לזכור שטוב. אתה לא צריך לזכור שטוב. אנחנו לא עושים את הרע כדי לדעת שטוב. כי מספיק טוב כדי שלא יצריך לדעת שטוב. אז למה אנחנו לא עושים? יש כאלה שאומרים שהרע קיים כדי שתדע שיש טוב. זה כן. אז לא, אבל זה מספיק טוב גם בלי לדעת שזה טוב. בשלמות לא צריך לעשות רק כדי לדעת שזה טוב. כי אפשר גם לא לדעת שזה טוב. אתה מוכן להסתפק בזה שיהיה לך רק טוב בלי לדעת שזה טוב. ואף על פי כן אתה עושה רע מסיבות אחרות. ואף על פי כן יש רע נפרדות מסיבות. כן, זה שאלת המפתח. וכאשר האדם, תמשיכי. וכאשר האדם מתבונן על הרצון עצמו, הוא מבין שבעצם גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. הבנתם כאינסטינקטיבית מה זה אומר, שמה עכשיו צריך לעשות? לפרק את הרצון עצמו. כן. והתהליך הזה, בן אדם צריך לעשות אותו בכל דבר ודבר בחיים שלו, כל תהליך ותהליך בעבודה, בפה, בשם. רגע, מה אני חייב לעשות ומה אני רק יכול לעשות או לא? קודם כל תתחיל עם הדברים שאתה חייב לעשות. משימות כאילו ביום יום, יש לך איזה, קודם כל, מה אני בטוח חייב לעשות? כמו נקרא, מה השאלות חובה במבחן? בוא נתחיל מהשאלות חובה. אחרי נעבור לשאלות רשות. ובדיוק אותו תהליך. תחדד את זה. תחדד את זה. אתה לא חייב לעשות כלום, באופן יחסי אליך, אתה מרגיש שאתה חייב. לא, לא, ביום יום, מה זאת אומרת חייב? לא באופן מוחלט, באופן מוחלט אתה לא חייב כלום. אני באתי לומר שהתהליך הזה, שאומר, תפרק כל דבר למחויב ואפשרי, ותתמקד במחויב ולא באפשרי, הוא נכון לגבי כל דבר. לדוגמה, יש לך עכשיו 100 שקל, ואתה צריך לקנות אוכל.
קודם כל תבדוק מה אתה חייב לקנות, מה אתה חייב לאכול השבוע. ואחר כך בשאר הכסף, תבדוק, טוב, עכשיו נשאר לי זה, מה אפשרי, מה אני רוצה, אתה מבינה? יש לך רשימה ארוכה, נגיד באח הגדול, יש לו רשימה ארוכה של מצרכים. עכשיו, מה מחויב לאכול השבוע ומה אפשרי? אז קודם כל, תלך על המחויב. אחר כך, מה שישאר לך, תבדוק מה אתה רוצה או לא רוצה, מה אפשרי. כל דבר, מה מחויב, מה אפשרי, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, סדרי עדיפויות. כאילו, מה, איזה רצון יותר חשוב בשבילי, ואיזה רצון פחות חשוב בשבילי? בדיוק. וככה אני מודדת מה הרצון. בעבודה שלך, לדוגמה, בעבודה. נגיד, אומרים לך לעשות משהו מסוים. יש לך דברים שאם לא תעשי אותם, אי אפשר לסיים את הפרויקט, ויש דברים שגם אם לא תעשי אותם, אפשר לסיים את הפרויקט, אבל אם תעשי אותם, יהיה יותר טוב. אז איפה עיקר המאמץ שלך צריך להיות? בדברים שחייב לסיים אותם. לפני שאני משקיעה את המשאבים שלי בצ'ופצ'יק שם, קודם כל בוא נסיים את המבנה עצמו, נכון? אז אותו דבר, אפשרי ומחויב. אותו דבר, בדיוק. בדיוק אותו דבר. עכשיו, אם תהיה חכם בגשמיות, אתה מבין, בסוף גם את זה. אבל אם אתה גם ביום יום כמו טיפש, אתה הולך ואתה קודם כל קונה את מה שאתה רוצה לפני מה שאתה צריך, אז אתה גם לא בודק את המחויב, אתה קודם בודק את האפשרי. פנימי או חיצוני? הלאה. שימו מורכב מהאני של האדם. גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. מה מורכב הרצון? כן. מורכב מהאני של האדם בצירוף אל הרצון של האדם. כי האדם כי הרצון הוא מורכב איפה? מורכב מהאני של האדם בצירוף אל הרצון של האדם. כי האדם יכול לרצות, אבל הוא יכול גם לא לרצות, אלא להרגיש, לחשוב, לשמוע וכיוצא בזה צורות שונות, שהן אינן רצון. וקיומו של האני של האדם הוא מחויב ביחס לקיומו של הרצון של האדם, שהוא רק אפשרי בלבד. כי אפשרי שיהיה אני בלי שום רצון כלל, אבל בלי אני אין שום רצון כלל. אבל מה שאמרנו... אני אגיד לכם. מה שאמרנו, תסביר לי. השאלה הזאת? כן, כל אחד יכול להיות כאן בלי האחרים. תסביר לי. הרצון עצמו הוא... למרות שיש פה עוד פסקה, בואי תקריא עוד פסקה. והמהות... והמהות היא האני, והצורה היא הרצון, שגם הוא מהות של הצורה הסופית של הרצון. שהוא עצמו המהות של הפעולה הממשית להשגת הרצון וכולי. ועל האדם לחקור את מהות האני שלו, כדי להבין את הרצון שלו. ובלי שהאדם יבין את האני עצמו, הוא לא יבין את הרצון, ולא את צורת הרצון, ולא את התוצאה של צורת הרצון. יפה, תסבירי. שבעצם, כדי להבין בכלל את הרצון, האדם חייב להבין מה זה אני. כן, אבל למה? כי מה הסברנו? בגלל שזה אני, זה המהות, אני רוצה, כי יכול להיות... מחויב ביחס ל... אני מחויב ביחס לרצון, כי יכול להיות... ביחס לאני רוצה. כן, כי... למה אני מדייק? כי הרוצה יכול להיות כאן גם בלעדיי, אבל אני רוצה, זה אפשרי ביחס לאני. נכון. יכול להיות שיש רצון בלעדיי. נכון. רק ביחס לאני רוצה, האני הוא המחויב והאני רוצה הוא האפשרי. זה נכון. תסביר. ביחס לצורה הרצון מחויב, וביחס לאני רוצה... אני רוצה משהו... יכול להיות אני ויכול להיות רוצה, הם לא תלויים דבר בדבר. אבל ביחס לאני רוצה, אז האני מחויב ביחס לאני רוצה. אתה לוקח את האני רוצה ומפרק אותו לשתיים. הרצון שלי, אפשר לפרק אותו לשתיים, לאני שרוצה אותו. ואני, אם לא הייתי אני, אז לא הייתי מי שרוצה. אם לא היה אני, לא היה אני שרוצה. לא היה אני שרוצה. אבל עדיין יכול להיות אני שלא רוצה, שחושב, שעושה, לא חייב לרצות. לכן. אבל תסבירי עוד משהו, מה שכתבתי פה, שהמהות זה האני והצורה זה הרצון, שגם, שכל דבר הוא מהות וצורה. תסבירי. האני הוא גם הוא מהות של, וה... של הקיום. לא, של... האני הוא המהות והצורה היא רצון. זה גם מהות. רגע, שנייה. האני זה המהות. כן. ביחס לרצון שהוא הצורה. אבל גם הרצון, כרצון, גם הוא מהות. לצורה. הסופית של הרצון. כן. ופה הוספתי עוד דבר, שגם הרצון הסופי,
גם הרצון לאכול הוא המהות של העשייה שאתה עושה בסוף. מה זאת אומרת העשייה שאתה אוכל דווקא זה ולא זה, אז אתה יכול להגיד, טוב, יש לי רצון שזה המהות, ועכשיו יש לו צורה שזה רצון לאכול. עכשיו, רצון לאכול הוא המהות של הרצון לאכול ביסלי. והרצון לאכול ביסלי הוא המהות של זה שאתה אוכל את הביסלי. כי אתה יכול לרצות לאכול ביסלי בלי לאכול, ואתה יכול לרצות זה עם לאכול. נכון? איך הוא גם המהות? נגיד בן אדם אוכל לחם, דוגמה, שאל. בסוף הוא אוכל לחם. אבל למה הוא אוכל לחם? כי הוא רוצה לאכול לחם. עכשיו, הוא יכול לרצות לאכול לחם ולא לאכול לחם. הוא יכול לרצות לאכול לחם וכן לאכול לחם. זאת אומרת שאכילת הלחם היא הצורה האפשרית, אבל הרצון לאכול לחם הוא המחויב. כאילו, אתה יכול לרצות בלי לאכול, אבל אם היית רוצה לאכול, בכלל לא היית אוכל. עכשיו, ופנימה יותר. בקיצור, זה מפרקים כל דבר, כן? זה לא ברור. רגע, מה זה? אני תמיד נמצא. מה, תשאר, בוא נחקר. לך זה לא ברור, מה איתך? לא הבנתי על המהות. כל פעם המהות היא כאילו... כל דבר הוא גם צורה וגם מהות. שאלה מה... לדוגמה, לדוגמה. נגיד שאני מדבר את הפלאפון, למה... כאילו, השאלה מה קורה בסוף. נגיד, בן אדם אוכל לחם. אז הדבר הסופי הוא שהוא אוכל לחם. זה הצורה הסופית. מה המהות שלו? שהוא אוכל משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה לאכול משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה. מה המהות שלו? שהוא קיים. שהוא קיים. את הבנת שלפעמים המהות היא גם צורה, לפעמים הצורה היא גם מהות. כן. יפה. זה שונה מה שאת אמרת, אבל בואי תני דוגמה. לדוגמה? בפשיטות, בואי נלך בשביל הפשיטות, אוקיי? בפשיטות. אני רוצה... במקום לשאול למה אני רוצה לאכול משהו מסוים או לאחרת, תשאל למה אני בכלל רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, תשאל למה אני קיים. הבנת? יש אפשרי למחויב. אפשרי שתרצי משהו. רגע, סליחה, המחויב זה המהות הכוונה? תמיד. כן, מחויב המהות. ביחס. זה תמיד ביחס. ביחס. בקיצור מגיע השאלה למה אני קיים. נכון. כי גם הקיום תלוי במשהו, גם לגבי משהו אפשרי. כי גם הקיום, אין, חכו, לא יודע, לא לקפוץ, לא יודע מה. אז אם אני רוצה משהו... רציתי להראות לכם שזה היררכיה. כן, מה? אז אם אני רוצה משהו ולא משהו אחר, כל השאלה הזאת היא תלויה בקיום שלי. השאלה שאת צריכה לשאול זה למה אני רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, למה אני קיימת. ואז אם אני אבין למה אני קיימת, תשאלי האם... אז אחר כך, חכי. אבל אני קיימת זה כבר רגע. לא, יאמרה, אם תביני. אם תביני למה את קיימת, יש שתי אפשרויות. או שאחר כך תצטרכי עדיין לשאול, טוב, הבנתי למה אני קיימת, אבל למה אני רוצה, או שלא. ואני אומר לך שלא. אם תביני את הראשון, את לא צריכה לשאול יותר את השאר. כי יכול להיות שאני אבין את הראשון, אני אבין למה אני קיימת, ואני צריכה לשאול למה אני רוצה. ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אני מגלה לך שאם תביני את הראשון, סיימת את הסיפור. את הבנת? עכשיו, אינסטנקטיבית, תבינו משהו, אינסטנקטיבית שבן אדם רע לו, הוא אומר, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, אבל לא צריך לשאול, למה אני קיים? עכשיו, כי אתה מוכן, ולמה בן אדם לא שואל למה אני קיים? נו, עוד פעם, מה הסברנו קודם? כי זה ישר מה הם עוד מעלים אותו, זה יותר קרוב להעלים אותך מפה. מעיין. בן אדם הולך, נגיד, לעשות סדנאות, נגיד, למה אני כועס?